אני יש לי שאלה אליך, כפרה עליך. אם אני ואתה יושבים בשולחן, יש מצב אני ואתה נריב? לא, נכון? אתה בחור טוב כפרה עליך, ג'ינסים קרועים כפרה עליך. אני, אתה יודע, אני כולי, אני גם ככה קרוע מזה. יושבים אני ואתה צחוקים, אוכלים. יש מצב אני ואתה נריב? לא. יש לי שאלה, ואם נשפך, נשפך מלח? עכשיו, יש מצב שאני ואתה נריב? לא. למה? כי אנחנו שתי בני אדם. אתה יודע שיש כאלה חושבים שאם נשפך מלח, זהו, יהיה פה ריב! זהו! די, וואה. תביא מהר סוכר. תביא דבש, מצידי תביא גם דבורים. זה לא טמבלית עם תעודה, אני טמבלית בעם. כולל מעם. זה ביטוח לאומי! אם שתי אנשים טובים יושבים, גם אם ים המלח יישפך, הם לא יריבו. ואם יושבים שם שתי אכזרים, בלי מידות, בלי מוסר, בלי ערכים, אם יישפך דג על השולחן, לא יהיה כלום על השולחן יריב. אתם חושבים שמה שמביא את הריב זה מלח? מה שמביא את הריב זה שבן אדם יושב בשולחן והוא לא בן אדם. אתה חושב שהכפית מלח שנשפכה על השולחן זאת היא שתקרא עכשיו למלאכי החבלה ולשטן לעשות ריב? הריב עושים אותו מי? הבני אדם שהם לא בני אדם, שהם בעצמם מחבלים. אתה חושב מלח יפתור, או הסוכר על המלח יפתור וימתק? אומר הקדוש ברוך הוא, זה כי אתה עשיו, אתה לא יעקב. אתה מאמין במנהג, לכן אתה סופך גיהנם.